דיברנו על משוואת היפרבולה קנונית, בואו נדבר על משוואת היפרבולה כללית, כמו שעשינו עבור אליפסות ועבור פרבולות, גם הפעם נתחיל מהמקרה של היפרבולה שמקבילה לצירים, כלומר זה עדיין לא המקרה הכי כללי. אז משוואה מהצורה AX בריבוע ועוד CY בריבוע ועוד DX ועוד EY ועוד F שווה ל-0, בתנאי שהמכפלה של A ו-C היא שלילית, זו משוואה כללית של היפרבולה שמקבילה לצירים. כלומר, משוואה מהצורה הזאת יודעת לתאר כל היפרבולה מהצורה הזאת או הזזה שלה, או כל היפרבולה מהצורה הזאת או הזזה שלה. כל ההיפרבולות האלה מתוארות על ידי משוואה מהצורה הזאת. הערה שנוגעת לחתכי החרוט האחרים, אם המכפלה של A ו-C היא חיובית, אז אותה משוואה בדיוק מתארת אליפסה שמקבילה לצירים. אם המכפלה של A ו-C היא 0, אז אותה משוואה בדיוק מתארת פרבולה שמקבילה לצירים בתנאי שלא גם A וגם C הם 0. אם שניהם 0, אז אין גורם X בריבוע ואין גורם Y בריבוע, והמשוואה שנותרת זאת פשוט משוואת ישר.